greatest opportunity that ever happened to me, and I came here for 5 minutes, and I can't leave. It's really the most amazing thing that ever happened to my life, by far. I used to love traveling. I've traveled around many countries, and it just, that feeling of just running away, it just left. I feel like I found my place. I don't know, I can't explain it. It's something that you feel. It's like explaining color to a blind person. It's not gonna really sum up the situation. אני פה כבר 3 חודשים, וזו העצירה הכי ארוכה שעשיתי במשך 8 שנים. וואו. יש רגעים שפשוט אני כזה בתוך צינור חשוך, והרצפה נפתח, אין רצפה, אין משהו להחזיק כלום. פשוט מנסים להחזיק במשהו, ואין פשוט משהו להחזיק. אבא שלי, יש לו קהילה במונסי, וסבא שלו וסבא שלו, כאילו היו רבנים, בן אדם צדיק. Years old, you're searching. It's about the search. It's about coming close to God. There was a 1973 Yom Kippur War, and I said, I gotta come and see what's going on in Eretz Yisrael. I came for 3 weeks, and someone told me, go to the diaspora yeshiva. There you get a free room. All you gotta do is take a couple of classes. So, okay, I'll go, why not? אמא שלי, היא לא אמרה לי שאני יהודייה עד גיל 13, אז היא אמרה לי, תשמע, אני יהודייה, אמא שלי יהודייה, סבא רבא, עד הראשון הם יהודים. התחלתי ללכת לבית כנסת, הלכתי למוהל, קניתי תפילים, עשיתי כל בגיל 13. ימים שעברו בחושך, אך זירה. כשאני שם תפילים, יש לי קשר פנימיות עם משהו שאני לא יודע מה זה, בגלל אני לא ראיתי אותו, אני רק יכול להרגיש אותו. אני הייתי הטעם בלי אמא ואבא בגיל קטן. 8 שנים סובבתי עולם, יש תמונות, אבל היה לי שיער עד לפה. היה לי שיער עד לפה, והשיער שלי היה פה ככה. למדתי בכותל, באמצע הרחבה, ופתאום בא בן אדם, הוא אמר לי, אתה רוצה לראות ישיבה? אמרתי, בסדר. כל החינוך שלי היה תמיד בחינוך החרדי, די קלאסי. למדתי בישיבה בביתר, בדיוק החלה תקופת הקורונה. אחרי חודשיים התקשרתי לראש הישיבה, לשאול אותו מתי אפשר לחזור לישיבה. אז הוא שאל אותי, עם מי אני מדבר? אמרתי לו, יאיר זקות, אתה מכיר אותי, אני אצלך בישיבה, אני למדתי אצלך, ודיברנו הרבה פעמים. אז הוא אמר לי, אין לי תלמיד כזה. עברתי 5 ישיבות כדי להגיע למקום הזה. זו התחנה האחרונה שלי בעולם הישיבות, והתחנה שאני קורא לה הראשונה. כי אם פה חוויתי ופה גדלתי, וזה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. I work for a Fortune 200 company in America. I have 2 degrees in engineering. And I also had my own business. And I came to Yeshiva and I found it more exciting than anything that I ever did. Shlomo, Mendy, Yair, Avraham, the list goes on. Different names, different faces, different frequencies, but within all of them beats the very same soul. The generation before them, those who saw it all being built, still remember the arms that were always spread wide here. They remember Rabbi Goldstein and the warmth that melted years of barriers, turning a yeshiva into a home. אני אמרתי לו, דבר ראשון שאין לי הורים. והגובה שלו היה, אם אתה רוצה, אני האבא שלך. ידעתי זה על האמת. חזרתי הביתה. ועכשיו יש אמא ואבא עם 100 אחים, אחיות, רק בגלל אני יהודי. I went to the base midrash, and I started inquiring, what about grades? What about teaching? There's no grades. I said, what? You have a place? No, now I want to be here. So anyways, I stayed overnight. I went to the Ella office the next morning,
and I put my ticket for another week. זה היה ממש פה. איזה קטע, פה ממש, פה הוא עמד, אז אחד זורק לי כזה מהצד, תשמע, פה אנשים מגיעים ונתקעים. עכשיו אני כאילו מסתכל עליו, לא בקטע רע, לא, בראש שלי כאילו זה ברור, אני חוזר לארצות הברית. איכשהו הגעתי לפה ליום שלם. איכשהו אני עדיין פה. בן 23, חצי שנה בישיבה, והאכפתיות של האנשי צוות לכל בחור ובחור, זה משהו שהוא מאוד מדהים. נולדתי וגדלתי בריכוזים חרדיים, בני ברק, ירושלים, בית שמש. זה חוויה אחרת, זה מעין עולם הבא. אלוקים, אלוקים, כולנו ילדים שלך וכמה שרוצים להישאר קרובים אליך. אני חושב שמה שירש הראש ישיבה היום, רבי יצחק גולדשטיין, שליטה מהאבא שלו, זה את המאור פנים, את החיבוק לכל אחד, את החיבור האוטומטי. את האמת שאני נכנסתי לפה השם שלח אותי לפה, אני לא רציתי ללכת לישיבה, לא תכננתי. ומפה רק לקום, לא ליפול, לשחרר את הכל ונצעק כולם בקול גדול. אלוקים, אלוקים, כולנו ילדים שלך וכמה שרוצים להישאר קרובים אליך. He taught me from a very young age that he used to say, God doesn't create garbage, that every Jew can be connected. I can't imagine going back to America, and I would love to be in Har Zion as much as possible. הם אומרים הר ציון, אני אומר הר סיני, בגלל פה אני למדתי מחדש. וזה בפנים. There's no place in the world that can be compared to this yeshiva, the love and the care that people find here. You have a place that the door is open, and that was the opportunity. God opens the door for you. You got to take the chance. אם המקום הזה לא היה 100%, היית בכיוון להודו. לפני 3 ימים, שנייה הסתכלתי על אבא שלי מבחוץ. לשנייה אחת, אמרתי, אני לא מבין מי זה אבא שלי בכלל. בלי השחור שהוא היה עובר, הוא לא היה מגיע לפה. יום אחד, כשאני אטייל עם הילד שלי יד ביד, בשבילים בהר ציון, אני אספר לו כמה המקום הזה יקר, ואולי גם הוא ילמד פה.